בוקר טוב לכולם, יום חמישי, ה-16 לשביעי, השעה עכשיו 6:20 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו עדיין גלים, ים של 40 בהתקפות, מסודר, נקי, בלי רוח כרגע, אפשר ללכת לגלוש, יש אחלה גלים. בהמשך היום צפויה להיכנס רוח בינונית, והים צפוי לעלות לקראת הערב, אז שווה להיות באיקון ולראות מה קורה בים. שיהיה לכולם אחלה יום, תהנו.